אני קודם כל רוצה להגיד לכם תודה והערכה רבה, בכלל בלי קשר למבצע, אלא על זה שבחרתם בשירות קרבי משמעותי. אני אף פעם לא לוקח את זה כמובן מאליו, ואף פעם לא אקח את זה כמובן מאליו. שורה התחתונה, אני רוצה לומר לכם בתמצית, אחד, יש לכם פה דוגמה שאתם חלק ממנה מובהק. אנחנו לא ניתן לאף ארגון טרור, לא בדרום, לא באיו"ש, לא בצפון, לפגוע בריבונות של מדינת ישראל, והערכות סיכולית והתקפית היא אחד הכלים המרכזיים שאנחנו צריכים להפעיל, וזה מה שעשינו במקרה הזה, וזה גם מה שנעשה בהרבה מאוד מקומות אחרים. יישר כוח על מה שאתם עושים, הערכה רבה, אבל גם אתם מקבלים מזה לא מעט, וזה לכל החיים. זה חוץ מהבונוס של חברים.